וישלח, וראינו בסוף הפרשה אלופי עשיו בסוף פרשת וישלח. היה חכם אחד, קראו לו חכם מנחם, מנשה שלו. היה שומע מבין ישחי את הדרשות. הוא סיפר שמורנו הבן ישחי, פרשת וישב, דרש להם. אומר, ראינו את 11 אלופי עשיו. למעשה, כנגד זה, יש 12 שבטים. להכניע אותם. אבל 11 אלופים, כשהם נובחים, כשרואים היום, מערך המספרים, כשרואים כלב נובח, מה עושים? יושבים. לכן נאמר, אחרי אלופי עשיו, וישב יעקב. אז הוא לא יכול להזיק. הוא לא רודף אחרי הבן אדם. מה בזה וישב? לא סתם יושבים. יושבים צריך, אין ישיבה, אלא לימוד תורה, לעסוק בתורה, לרגות בתורה הקדושה. העיקר זה לעסוק בתורת השבי. השבי זה שמעון בר יוחאי. אותיות ישב, אותיות שבי. כשיושבים ועוסקים בתורה הקדושה, בסודות התורה, בזוהר הקדוש, בתורת השבי, אז כל אלופי עשיו נעלמים מן העולם. וככה זה אמת. כל הכוח להכניע את כל האויבים הקמים עלינו, זה על ידי הלימוד בפרט, גרסת הזוהר הקדוש. זה בעזרת השם בחנוכה, מאיר אור התורה, אור הזוהר. דרך הנרות, מאיר אור הגנוז. איפה הוא מאיר? איפה תמן אותו הקדוש ברוך הוא בזוהר הקדוש? אז בעזרת השם, כמנהגנו, נעשה בבית הכנסת הגדול בירושלים, נעשה כל הזוהר הקדוש, שלמידו אותו כולם בתענית דיבור, ונעשה אחר כך הגרלות ומתנות ושירה וזמרה ביום רביעי שבוע הבא. בעזרת השם, בערב נעשה בית הכנסת הגדול, ככה כולם נבוא, שזה על ידי זה להכניע את כל אויבינו וכל מבקשי רעתנו. מסופר על רבי יונתן היבשיץ, היה תמיד היה לו איזה קומר כל הזמן מפריע, תבקח איתו. ביום אחד אומר לו הקומר, הוא רוצה לדעוג, אומר לו, אצלכם כשבא רבי נכנס כולם עומדים, אבל אם יש כלב כולם יושבים להבריח אותו. מה יהיה כשייכנס הרב יביא איתו כלב? מה יעשו אותו זמן? ישבו או יעמדו? אמר לו הרב, בוא תכנס איתי ביחד ונראה מה יעשו. נדע לבדוק. עכשיו אנחנו רואים, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. ביקש, אומר ראשי, ביקש, כזה מובא במדרש, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. פלא פלאות, הוא סבל כל כך הרבה, יעקב אבינו. איזה סבל. בהתחלה, עם עשיו, הבכורה והעניינים, בא לזכה לקחת את הברכה. אבא שלו אמר לו, לך, רדף אחריו אליפז, הלך ללמוד בבית מדרש שבעבר 14 שנה. אחר כך הלך לבית לבן עוד 20 שנה. ככה היה מרוחק מאבא שלו. ואיזה ייסורים סבל אצל בית לבן, אבל לקח את דעה ואת רחל ואת זלפה ואת בלהה, וזכה להביא 12 שבטיה. ובכל זאת, הכל בייסורים לא פשוטים. רדיפות, בעיות,
אחר כך כשיצא רדף אחר הלבן, אבל הכניע אותו. השמיים, הקדוש ברוך הוא עזר לו. עכשיו הוא חושב, טוב יאללה, חלוס לה, נשב בשלווה. קפץ עליו, הוא גזור של יוסף. מה יעשה? עכשיו, היה לו בעיות עם משכיכם, עם דינה. הוא אומר, טוב יאללה, נשב. קפץ עליו, הוא גזור של יוסף ואחיו. צרה גדולה. מה יעשה? יעקב אבינו. כל מי שיהיה, ילדים, האיסורים הם לא פשוטים. גידול, צער גידול בנים, לא פשוט. מי כמו יעקב אבינו, זכה לגדל 12 שבטיה, אבל זה לא פשוט. הוא רצה להישב בשלווה, אבל מה פשט? רצה יעקב אבינו להישב בשלווה, מה הוא רוצה? לצדיקים אין מנוחה בעולם הזה. אבל הוא רצה, הוא יודע שבניו, כל התפילות שהיה עושה יעקב, הצילי לנה מיד אחי מיד עשיו, כל התפילות, זה הכל על הדור שלנו. הוא יודע שיהיה הדור, צריך לו גישועות גדולות, דור של עקבתא דמשיחא. הוא אמר, אני רוצה לגמור את כל הבעיות האלה בפעם אחת, נשאר בשלווה לדעת שכבר משיח בא. אומר, מה, כל העניין הוא, יש ניצוצי קדושה שנמצאים עמוק עמוק בתוך הקליפה, בעם ישראל כל הגלות, כל הבעיות, זה בשביל להוציא את הניצוצי הקדושה 6,000 שנה. הוא אומר, אני עכשיו אגמור את הכל בפעם אחת, אני אעבוד קשה, ואז אני אשב בנחת, אני אדע שבניי בסוף הימים, בכל הימים האלה, כבר מהיום יבוא להם משיח. ולא יסבלו, אין כל צער הגלות, לא יהיה שעבוד מצרים, לא יהיה יוון, לא יהיה בעיות, לא יהיה צלון. מי עכשיו אני מסדר את זה? במה זה תלוי? יש 12 שבטים, כל שבט יש עליו צירוף הוויה. יוד כבבקה, זה הולך. מהסוף להתחלה, מהתחלה, יש 12 צירופי הוויה. אותם צריך לתקן, לברר אותם, אז הכל יסתדר. טוב, אומר, ניגש למלאכה. כמה זה יוצא? 12 צירופי הוויה, 12 הוויות, כל הוויה עולה 26. כמה עולה? 12 צירופי הוויה, זה 312. 12 כפול 26, 312. כי מניין יהיה שב. ביקש יעקב לשב, לשבת. אומר, אני אתקן את הישב הזה, אין בעיה. התחיל את העבודה, כתוב אצל יעקב, שהוא הלך לטפל בסמך מהם, עבר, ראינו, עבר את מעבר יבוק. והעבירים את הנחל, יש לו 312 בחינות לתקן. באותו זמן שעבר את הנחל, נלחם עם הסמך מהם, הצליח להוציא 112 בחינות כבר. יבוק, 112. צריך לתקן, מעבר יבוק. מה נשאר לו? 200. חזר, יצא פחים קטנים. פחים, מאות רבים של פחים זה צבאי. שניים. פח ועוד פח. פח זה 100. פי וחף. ועוד פח, עוד 100, זה 200. זה נשאר לו לתקן. הוא הלך, חזר, אבל רק פח אחד התחיל לתקן. הצליח. פח השני לא הלך. למה? קפץ עליו וגזור של יוסף ואחיו. יוסף הצדיק, ראינו עכשיו בפרשה, הוא רוצה שלאבא שלו יהיה ילדים הכי טובים בעולם. הוא לא הבין, היה ילד צעיר, ראה אותם, אוכלים בהמה, אוכלים עבר מן החי.
המח הלך, היה בוכה, אומר לאבא שלו, אבא, תראה, צריך לטפל באחים. ראיתי אותם, אוכלים עבר מן החי. לוקחים בהמה, מכינים אוכל לשבת קודש, איפה שהם ישבו, והם חתכו לה רגל, והם מסדרים. אבל זה בהמה שהם בראו בספר יצירה. זה סינתטי. זה לא בהמה ממש. זה מותר, אבל הוא לא ידע שאפשר לברות בהמה הולכת ועושה מה בספר יצירה. הוא לא ידע. אז הוא לא ידע את זה. אז הוא אמר לאבא שלו, ראיתי כך וכך. ויצא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. פגם בפה שלו. הוא פתח את הפה. וכו'. היה עוד סיפורים איתו על זה. ואז, במקום לסגור את הפה, הוא פתח את הפה. פח, איך כותבים פח? פח, הפה סגורה. והחף פתוחה. זה חף סופית. הוא פתח את הפה. עשה פה פתוחה. והאחים, הם פגבו בחף. הם צריכים כף פתוחה. לא סגורה. הם מכרו את יוסף ב-20 כסף. בשביל 20 כסף אתם מוכרים את יוסף? אין לכם בושה? מכרו אותו בשביל בסלוג נעליים. מכרו את יוסף ב-20 כסף. יש מעיינים, איי, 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 איזה צרה זאת גדולה. והם היו צריכים לעשות כף פתוחה, לא נמכור. יש כסף, מה זה 20 כסף? והם סגרו. עשו כף סגורה. לכן בתקע, כף, ירח יעקב. נהיה כף סגורה, והפה פתוחה, בתקע כף ירח יעקב. לכן כתוב קפץ עליו. רוגזו של יוסף, בא לתקן את הפח, או אי אפשר לתקן, פח אחד קשה מאוד, השנאה והקנאה, אי אפשר לתקן את זה, וזה ממשיך, וזה גורם חורבן בית מקדש, ועוד חורבן, ועוד בעיות, ואז הוא רואה שזה קשה, זה צריך גלות, אין מה לעשות, פח אחד הצליח, אבל נשאר 100, לכן כתוב, וקפץ עליו רוגזו של יוסף, שזה פח אחד לא הצליח. מתי תיקן אותו? מתתיהו בן יוחנן. בזמן החנוכה, הוא העיר את האור הזה של הפח השמן, שהוא מצא אותו, ובזה הוא תיקן. התחיל להעיר את האור של האהבה והשלום והרעות, ואור הגנוז של התורה, וככה לתקן את העניין הזה. שכל הגלות שלנו זה אחד מהדברים הקשים ביותר זה מכירת יוסף. יש על זה סודות גדולים. זה לא סתם, זה הכל עילת העילות וסיבת הסיבות. איך המכירה הזאת ומה, איך גרם לכאלה שבטים שילכו וימכרו יוסף. ועכשיו מתקנים לאט לאט. זה נתקן ותבוא הגאולה בעזרת השם. אבל כשהם באו ואמרו ליעקב אבינו, הקרנה הקוטונת בנך הזו שלחו את נפתלי רץ, שהדבילו את הקוטונת בדם, אמרו לו, הקרנה, וואו, וואו, וואו. יעקב אבינו אמר, זה קוטונת בני, חיה רעה, חלת הוא, טרוף טורף יוסף. הם ראו את הבחיות האלה שהיה ליעקב, לא ידעו מה לעשות. היו בוכים בחיות שאין כמותם בעולם. והיו השביעו ביניהם שאף אחד לא יגלה לאבא, גם יצחק, גם את השכינה. כולם צרפו ימיהם, אסור לגלות. יצחק ידע, היה בא לבן שלו, יא בני יעקב, היה מפייס אותו, אבל לא יכול לגלות לו את הימין שיוסף חי. הוא עשה, יעקב אמרו, כל מה שהוא יכול לגלות עם יוסף חי. לא הלך לו. השכינה לא באה אצלו. והייתה מגלה לו. לא ידע. קרא לחיות השדה.
אמר להם, בואו אליי, אני רוצה לדעת. אתה נגעת, אומרים לו, תדע לך, מצלנו החיות, אף אחד לא נגע בבן שלך. אף אחד. אנחנו אומרים לך, אף אחד לא נגע. חוקר את זה, חוקר לו. כתוב במסכת סופרים, דבר פלא. היום אני רוצה לדבר על החנוכה, אבל אני אגיד לכם רק את זה. דבר פלא פלאות. כתוב במסכת סופרים, דבר פלאי פלאות. מה עשה יעקב כששמע שטורף טורף יוסף? למסכת סופרים פרק אף א', הלכה ת', מסכת סופרים. גמרא. לא האמין להם. הוא אומר, לא יכול להיות שיוסף ילך. אני שלוחי מצווה אינם נזוקים. אני שלחתי אותו. קודם כל יעקב אבינו ראה חלום קשה. שהוא יורד למצרים, מורידים אותו ואת כל בניו. ואומר לו, יוסף, תראה מה חלמתי. תתפלן. מורידים אותי. שאלתי, אני יעלה מכאן? אמרו לו, לא. ימות שמה. לכן יש בעיה גדולה. ויוסף ראה את הצער של אבא שלו. אבא שלו, אני הולך תראה את שלום אחיך ואת שלום הצונה, שביני דבר. לך, חביבי. הלך. אומר, עכשיו אני צריך את אבא שלי, לא ילך, הוא היה פחד. אומר שלא יגרום איזה בעיה עכשיו. יודע שיש להם עליו. מה יעשה עכשיו? איך הוא יעשה ומה יעשה? אומר, טוב, נסתדר את העניינים. סוף דבר. יעקב אבינו רוצה לברך את הדבר. יש לו את השיטות שלו. תראו מה אומרת הגמרא. מסכת סופרים. הלך להרים. נקרא לכם את לשון הגמרא. הלך להרים, חצב לו 12 לבנים, ועמידם שורה שורה. 12 לבנים כקומת אדם. כאילו זה שבט ראובן, זה ראובן, זה שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון. כולם העמיד אותם. אומרת הגמרא, כתב על כל אחת ואחת מהם שם שבטו ושם מזלו ושם ירחו ושם חודשו. עליו הראשון כתב תלה, ראובן, ניסן, כתב צירוף שם הוויה שלו. כל מה שקשור איתו, הסודות שלו כתב על האבן. וכן על האבן השני. אמר להם, גוזרני עליכם. אתם 11 אבנים, תעמלו, תשתחוו לראובן, הוא אח גדול. כל אתם, 11 תשתחוו לראובן. לא עמדו ולא נעו ולא זעו. אמר, טוב, תשמעו, גוזרני עליכם, תשתחוו ליהודה. זה מלך, שום דבר. לוי, תומך ואורך, לאיש חסידך, שום דבר. שאמר להם, גוזרני עליכם, שתעמדו, תשתחוו ליוסף, וואו, וואו, כל הדומם הזה, היו קמים, משתחווים. קמים, עוד פעם, משתחווים. 12 השתחוויות. אבנים, דומם, משתחווים ליוסף. פני פלאות, פני פלאות. אבל הרי עוד שיוסף חי. עדיין לא היה ברור לו הדבר. יעקב, הלך אצל האילנות. כמה שעשה באבנים, עשה באילנות. האדם עץ השדה. כתב עליהם, על האילנות, שמות. השבטים, החודשים. גם להם, גוזרני עליכם. שתחוו לראובן, מפי. ללוי, מפי. ליהודה, מלך, שום דבר. אמר להם ליוסף, טק, טק, טק. כולם קוראים, פלאות, משתחווים. עדיין לא נדברה לו, מה עדיין הוא אומר, מי יודע? אולי רוצים לעשות לי נחת רוח פה. אמרו לו, מן השמיים יש, אני רוצה לדעת כל משמרות הכהונה שיהיה ללוי.
אומר משמר אלישיב הכהן אל קנה. אתם יודעים, אלישיב, האל ישיב אותו לאביו. אומר אל קנה, קנה הוא פוטיפר, שר מצרים, הורד מצרים. אומר יעקב אבינו ראה בנבואה שלו שמשמרות הכהונה בבית המקדש האחד תיקרא אלישיב. ככה כותב הגרלה על פירוש של הגמרא. נרמן שלו שכשבוכו ישיב את יוסף לאביו. תראה איזה, מה היה יעקב אבינו לא נח, מוריד נחלי דמעה, רוצה את יוסף. בסוף קיבל את יוסף. למה? הוא יודע שיוסף זה יסוד הקדושה של עם ישראל, ויוסף הוא המשביר, הוא השליט על כל עם הארץ. מי ילחם המלחמות נגד היוונים? יוסף, צד הקדושה יכניע את הקליפה. יוסף זה להבות ששורף. לכן דבר פלא פלאות, יוסף בדיוק גימטריה אנטיוכוס, יוסף גימטריה מלך יוון, כי הוא מכניע את הסיטרה החרה, הוא מכניע את הצד התומעה. עוד דבר פלא פלאות, יוסף גימטריה אייפון. מי יכניע את האייפון הזה? זה רק הקדושה, זה יוסף, זה הכוח שהוא יכניע את כל הסטרה האחרה. הלו מה הם רוצים? כל תרבות יוון, כל המצרים, הכל הם רוצים, לא יכולים לסבול את עם ישראל שהולכים בדרכי השם. יש המלחמה נגד עם ישראל, כשלא מצליחים עליהם, מה אנחנו? אנחנו הכי קטן, כבשה אחת בין 70 זאבים. מה זה כלום? כשהם רואים עם ישראל מצליח, הם לא יכולים לראות. רוצים להילחם עליהם בכוח הזרוע, לא תמיד זה הולך. מה הם עושים? לוקחים את הקדושה, לוקחים, והם יודעים איך לעשות שעם ישראל לא ילכו בקדושה. מיד אחי, מיד עשיו. באחווה מתנהגים בשביל להוריד מעם ישראל את הקדושה. ועכשיו נראה, אתם יודעים, אנטיוכוס היה רשע גדול, רצה לאבד מעם ישראל את הקדושה. המטרה לאבד את עם ישראל, או שיתייבנו או שילכו מן העולם, חס ושלום. אין, אבל אף דבר, קודם כל צריך לדעת, אין דבר כזה בעולם. אין, לא יהיה ולא יקום. הקדוש ברוך הוא מבטיח, שהקדוש ברוך הוא מבטיח עם ישראל, הם יקבלו משיח צדקנו, הם יבנה בית המקדש, הם יהיו חיים וקיימים לעד. אין דבר כזה. לכן זה אחד הדברים שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, יודעים, בוטחים בו בשועתו. עד היום הזה אף אחד לא יכול על עם ישראל. היה בעיות, שמדות, הרג, יש. אבל לחלות את עם ישראל בעולם, כאשר יענו אותו, כנרבה וכן נפלוץ. אין דבר כזה. אפילו שאתם המעט מכל העמים, אבל אם אנחנו הולכים בדרך השם, קודם כל, אם הולכים בדרך השם, אף אחד לא יכול עלינו. בעולם אין דבר כזה. אין, כשבחו איתנו. כל הבעיה שיש יצר הרע. מה עשה כשבחו? יש לו שוט. מי זה השוט? זה הם. עכשיו באותו זמן כשבחו שלח אנטיוכוס, שלח, הוא שלח את ניקנור, אמר לו תראה, לך תבטל מהם את התורה. באמת נכנס לבית המקדש, דבר ראשון מה הוא עשה? את המנורה. אומר, זה המנורה הזאת שדרכה מאיר אור התורה, אור הגנוז, את זה אני מבטל. קודם כל לקח את המנורה איתו. לכן אנחנו מדיקים מנורה, 8 ימים מדיקים מנורה. את זה התחילו, אנחנו את זה נעשה. את זה הם רצו לבטל, את הקדושה, את התורה, מדיקים מנורה 8 ימים.
בא, הוא שלח את ניקנור, נכנס לבית המקדש, תימא את הכל, לקח את המנורה, מה לא עשה? פרץ את הפרצות, בא יוחנן, כהן גדול, הרג את ניקנור בבית המקדש. הצניע תחת המלבוש שלו חרב, קנאת השם צבאות, לקח אותה חרב ארוכה שתי זרתות, ואמר לו, אני באתי לעשות רצונך. אבל תאמר לעבדים שלא יעמדו פה וכו', אתם יודעים את הסיפור, ותקע בו, הרג אותו. ואז יצא פלא פלאות. עמד יוחנן והחסידים, הרגו מהם 9,000 מהחיילים. זה 772,000 חיילים של ניקנור. ראה את זה אנטיוכוס, חראה פה, שלח את בגריס, המשנה השני שלו, אמרנו, תבטל מהם, אם הכוח שלהם זה התורה. מבקש ממך, איך הם הצליחו על המצרים במצרים? היה להם 3 מצוות. חודש, זה משה רבנו, כבר קיבל את החודש במצרים. חודש, שבת ומינה, ברית מינה. בזה הם הצליחו לצאת ממצרים. אני מבקש ממך, זה היסודות של עם ישראל. אי אפשר לראות את זה. אם לא יהיה להם ראש חודש, אין להם את המצווה הזאת, את הלבנה. לא יודעים מתי זה פסח, מתי זה סוכות. אין חגים, אין כלום. תבטל מהם את זה, חודש. גם שבת, מה זה שבת קודש? ברגע שהם עושים את השבת, הם מכניעים את כל הסטרה האחרה. בקש ממך, אין שבת. וגם מילה, או-הו. זה כל התורה כולה מילה. תבטל מהם. הלך בגריס, מה זה כזרו? היו שומרי שבת, עם ישראל מסר נפש. שמור שבת, היו נכנסים מערה אחת 1,000 משפחות. העמיד עליהם עצים שרף את כולם. אבל עם ישראל עומד בקון, מעניין אותו. על המילה היו מתים שיקיים מצוות מינה. לא מעניין אף אחד. היו מוסרים נפש לקיים המצוות. סוף דבר, כשראה את זה מתתיה, עם 5 בניו, יוחנן, יהודה, שמעון, גזרו תענית, נפשו סכין, היו ברוכים, מתוודים, פני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עזר להם. אומר, אתה יהודה, גור אריה יהודה, אתה תהיה כמו יהודה, אלעזר, אתה כי אלעזר בן אהרון. כל אחד נתן לו את הכוח שלו, והם יצאו למלחמה, היו מתפללים ברוכים. אומרים לקדוש ברוך הוא, בנו שלנו, אנחנו כהן גמטריה ביטחון. אנחנו אומרים, זה לא אנחנו, זה אתה עושה את המלחמה. מה אנחנו? אנחנו יכולים נגד מיליונים, 1.5 מיליארד באו חיילים עם אנטיוכוס. 1.5 מיליארד. אומר, בנו שלנו, אנחנו יכולים נגדם? כל העולם הוא הביא פה. איך? רק אתה, הכל בידך. תארו לכם, היום אדם ייקח טנדר, כל האימפריה הגדולה של אמריקה, לוקח טנדר עם 12 חסידים, הוא אומר, אני משמיד את כל אמריקה. מה נעשה? כולנו נצחק, נגיד, אתה יודע מה שאתה אומר. יש להם טילים, יש להם, מאיפה אתה? כן? ככה הם עשו, מתתיה כהן גדול, בבניו, 1.5 מיליארד, 2 מיליארד חיילים. פלא פלאות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ראה את אמונתם, ואת הכוח שלהם, האמיתי. לקח כל שרי מעלה, רצה להם את האוזניים, כל 70 שרים, תרגו אחד בשני. הם היו עושים למלחמה, כולם נופלים. לפניהם, כולם נופלים לפניהם, פלא פלאות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אנטיוכוס ראה שכל החיילים שלו נהרגו ובגריס, גם כן שרפו אותו והלך הכל, אומר, אני בא למלחמה. זה לא עזר לו. הכל, איך ראית מה זה? מסרת גיבורים ביד חלשים. גיבורים זה היוונים, ביד חלשים זה החשמונאים. אומר, אמר רבי יצחק המשנה, אמר המדרש,
אמר רבי יצחק בר נחמני, המחנה האחת יש 1,080 ריבו אנשי צבא. מה זה? היו שמה פלא פלאות. לא רק זה, הקדוש ברוך הוא סידר, כל מלך שנהרג מן היוונים, באים מלאכי השרת, נכנסים לארמונות, לוקחים את כל הזהב והכסף, אומרים, ישראל, סבלתם? בואו, בואו. כל השלל נותנים לעם ישראל. פלא פלאות. וככה היה עם כל המלאכים האלה, הקדוש ברוך הוא סידר את העניינים. מסרת תמאים ביד טהורים. אומר הרב, רבי יוסף חיים זוננפלד, מה זה תמאים ביד טהורים? מה הכוח הזה? אומר, אלה היו כהנים, צריכים לעבוד בית המדרש, בית המקדש, עכשיו מה יהיה איתם? הם יתמאו, יגעו בנבלות האלה, שהם מתים, יהיו תמאים. איך נעשה? גוי מתמא במגע, בטח מתמא. מה יעשו? מה עשה הקדוש ברוך הוא? ראינו אצל פינחס, איך הוא הרג את שמחי בן סלו, דקר בו את ה... הוא היה מפרפר, עד שהשליך אותו רחוק, וכך מן. הוא אומר אותו דבר, מסרת תמאים ביד טהורים, הם נשארו טהורים. כל הכהנים האלה שהרגו והרגו והרגו, כולם נשארים, היו הורגים, נתן להם שכו לפרפר, עד שמתרחק הכהן, כולם מתים. פלא פלאות. זה יש דבר כזה בעונה. ולכן, עכשיו הם תיארו את הכל. באו לבית המקדש, מצאו פח, זה גם נס גדול, פח של שמן, שחטו בחותמו של כהן גדול, ואת זה הדליקו, ונעשה נס, היה בו להדליק יום אחד, ודלה, כמו שאומר הבית יוסף, איזה תירוצים, אבל ביום אחד היה, 7 ימים היה נס, לא, 8 ימים היה נס. למה? גם היום הראשון התמלא בחזרה. וכן שאומרים לו, רק כל היום הראשון הלך מעט. חילק אותו ל8, כאילו מהשמיים חילקו ל8. דלק עד מחר בערב, ולא הלך ממנו. ככה זה היה. פלא פלאות. איזה ניסים ונפלאות. יש אומרים, עצם יציאת הפח, שמצאו, זה הנס של היום הראשון. ואז מזה דלקו 8 ימים. זה אומר, זה הרב קומץ המנחה אומר, זה משל, משל. אומר, משל, למה הדבר דומה? לאחד שירד ליריד, לקנות סחורה, לקח איתו 8 שקים של זהב, וזה יקנה סחורה, הוא סוחר גדול. באו שודדים, מסכן, שדדו לו מהאונייה את כל 7 שקים. היה עוד שק אחד קטן, זה השמיני, לא מצאו אותו. לא ראו, חשבו 7 שקים. נקחו כל 7 שקים, ברחו. מה הוא יעשה? ראה שנשאר לו שק הקטן, הפליג לאיזה מקום, ישר, שכר שם שכירי חרב, אמר להם, אני אשלם לכם במטבה. לכו, תחדפו אחרי השודדים. שלח לכל הישיבות, תשמעו, תתפללו, תקבלו הרבה כסף, חומש, מכל מה שיש. יש זה הרבה כסף. אתם תוכלו לחיות עם זה 1 שנה. כל הישיבות, תפסו. את השודדים הביאו את הכל בשלם. שילם להם. עכשיו, אומר, ניתן לכם, הנה, הביאו לי 7 שקים, תקבלו 7 שקים. לא. היו לו 8 שקים היה. אמר להם, אבל זה היה, זה נשאר. אומר, בלי השק השמיני לא יכולת להביא את 7. אז אתה צריך גם על זה לשלם. אמר להם, אמרו לו, פסקו לו, אתה חייב לתת על זה. בלי השק השמיני זה גם נס. קרה לך נס גדול. הוא אומר, זה אותו דבר. בלי פח השמן הזה, לא היה דולק השאר. זה פלא פלאות. וכך היה הפלא פלאות. איזה. ולכן עושים את זה ככה, חנוכה. העיקר הגדול, אתם יודעים מה שכתוב בשם הבעל השם טוב? מה המתנה הגדולה שקיבלנו? שימו לב, שאפשר לחזור בתשובה
אם ראינו את הצרה הגדולה שהייתה ביום שמחת תורה, שעד אז אומר הארי, שזה יום של תשובה, עד אז יש מסירת הפתחים, מה בעל השם טוב אומר, אני אתן לכם מתנה, עד חנוכה, עדיין בשמונת ימי חנוכה, עד אז אפשר עדיין לחזור בתשובה. למה? מסביר את זה יפה, יפה, יפה. אומר, אתם יודעים, בחנוכה, סליחה, ביום כיפור, זה עולם התשובה. איפה זה עולם התשובה? בבינה. יש 10 ספירות. מלמטה זה מלכות, אחר כך זה יסוד, זה הוד, זה נצח, זה תפארת, זה גבורה, זה חסד, ואז מגיעים לבינה. בינה זה עולם התשובה, זה עולם הבריאה. מעל זה יש אצילות, זה חוכמה. האצילות, לפי סדר העולמות האחרים, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. הבינה, ספירת הבינה זה עולם הבריאה. שם עם ישראל עולה ביום כיפור, לאמא העליונה. שם אין אוכל, לא שייך אכילה ושתייה. לכן צמים בכיפור, עולים לשמה, ושמה גדולה תשובה, שמגעת עד כיסא הכבוד. כשהוא חותר חתירה מדעת כיסא כבודו, מה היה עם מנשה? כשהוא חתר לו חתירה מדעת כיסא הכבוד, לקח אותו. גדולה תשובה שמגעת. יום כיפור עולים עד הבינה, עד האם העינונה. אבל עכשיו בחנוכה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא צריך תבוא עד למעלה. אני שולח את האמא העליונה, תרד עד אליכם לבית. האמא העליונה יורדת. איך כתוב בזוהר? אמא, עד הוד התפשטת. היא יורדת למטה, איננו לבית. פלא פלאות, היא יורדת בשביל לברר כל נוצצי הקדושה. האמא העליונה. זה פלא פלאות. לכן אנחנו מדליקים את החנוכיה בצד שמאל, ועל יד הפתח זה ספירה השמינית. זה הולך כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, זה 8. יסוד מלכות זה 10, עוד 2 יורדת. אנחנו מניחים, החנוכיה זה ספירת ההוד, מניחים אותה בטפח הסמוך לפתח בלמטה. למה? כי האמא העליונה יורד האור שלה עד למטה בבית שלנו, פלא פלאות. ולכן כתוב שכל השמנים והפתילות שלא קשרים בשביל נר שבת, אבל בחנוכה כל השמנים, זה רומז לנשמות של עם ישראל, זה פלא פלאות, הכל יורד עד למטה. איזה זכות יש לנו שאפשר שערי תשובה פתוחים, אפשר לעשות תשובה, כל זה על ידי שאנחנו לא הולכים בדרך השם. עכשיו אם אנחנו מקבלים עלינו האם עד עוד התפשעת תמטה לעשות תשובה, ותראו דבר פלא, 8 פעמים חנוכה עולה בדיוק במטרי התשובה. חנוכה זה עולה, כמה עולה חנוכה? חית זה 8, נון 58, בבב 64, אחר כך יש לנו כף 84, והי 89. חנוכה, כלומר חנוכה זה חנוכיה, עולה 89. 89 כפול 8 ימים, שכל יום עושים חנוכה, חנוכה, כמה יעלה? כמניין תשובה, 712, אם הכל אין 713, כמניין תשובה, שזה מרמז לך שאתה יכול, אדם יכול לחזור בתשובה. זה אומר הרמ"א מפנו, גדולת תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. כי בכיסא הכבוד יש מלאכים שהם נושאים את הכיסא, אבל זה לא שהם נושאים את הכיסא, הכיסא מרים אותם, לא הם צריכים להרים את הכיסא. כיסא הכבוד מרים אותם, זה כאילו הם נושאים את הכיסא.
אבל כשיש אבונות, זה מכביד עליהם. הם באמת צריכים דיסה. אבל כשתשובה מגעת עד כיסא הכבוד, הם מרגישים טוב. יכולים לעשה את הכל. עכשיו, זה הזמן. חנוכה צריך להעיר הגוף. חנוכה זה גמטרי הגוף. הגוף שלנו צריך להוציא ממנו, לנער אותו, להוציא את כל האבק, את כל התאוות והמחשבות. וזה צריך לעשות. איך עושים את זה? על ידי התשובה, שאדם באמת מקבל עליו, מקבל הגמורה ללכת בדרך השם. אז על ידי זה עובר ממנו כל הצלות. 8 פעמים חנוכה תשובה, אבל לא רק זה. נר זה 250. חנוכה אמרנו 89. אם נעשה נר חנוכה כפול 8, שימו לב, תעשו חשבון בבית, יעלה בדיוק תשובה, תפילה וצדקה, מעבירין רוע גזרה, אבל בדיוק. תעשה נר חנוכה 7-8 פעמים, יעלה בדיוק תשובה, תפילה וצדקה, מעבירין את רוע הגזרה. ככה אפשר שאנחנו באמת מאירים את האור הזה פלא פלאות. עכשיו תראו דבר פלא. הם גזרו עלינו 3 גזרות. חודש, שבת ומילה. למה? הם רוצים לאבד את הנשמה, את הרוחניות. הם רוצים שיהיו מתייבנים. זה, מה זה הנשמה? הנשמה של האדם כלולה מחמישה כוחות. זה נקרא לשון המקובלים נר נחי. נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. עכשיו תראו, חודש זה עולה 312. שבת, שין בית בטף, שין בטף זה 700, בית 702. מילה 85, ביחד 1099. חודש, מילה, שבת. שימו לב. נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, בדיוק 1099, בדיוק. כי הם רצו לאבד את הכוחות הרוחניות של עם ישראל, את הנשמה שמחולקת לנפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. זה הם רצו לאבד. לכן הם גזרו 3 גזרות האלו, חודש, שבת ומילה, שזה בדיוק נגד נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. ובדיוק כשאנחנו אומרים בימי מתתיה בן יוחנן, בדיוק, תשימו לב, המילים האלה, בימי מתתיה בן יוחנן, בדיוק גם כן, 1099, בדיוק, פלא פלאות. וזה הכוח הגדול של מה שעכשיו בא. ואנחנו לא אומרים להדליק נר של חנוכה, אלא להדליק נר חנוכה. להדליק נר חנוכה, שם קדוש נחל. השם הזה, להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות נחל. למה? השם הזה, זה, כל יום מכוונים אותו המקובלים בפסוק, בארום ממך, נפשנו חיכתה להשם. מה זה עושה? יש לו כוח שהוא יורד למטה לקליפות, והוא מברר את הניצוצות הקדושה. לוקח הנפשות למטה, מעלה אותם. זה כמו הוא חופר למטה בקליפה, מוציא נשמות. איך כתוב בתורה? תוצא הארץ נפש חיה למינה. נפש חיה למינה נחל. אותו דבר ראשי תיבות נחל. לוקח נפשות חכם. זה על ידי הדלקת המנורה. אבל מה, מתי מדליקים את המנורה? צריך להדליק את החנוכיה בדיוק. אנחנו הספרדים מדליקים אותה בשצת הכוכבים. הגרא אומר להדליק בשקיעה. אנחנו, מרן כותב, צאת הכוכבים. בדיוק בצאת הכוכבים, אבל עד חצי שעה. זה המובחר שבמובחר. אחר כך כל זמן שבני הבית נעורים אפשר לדליק. אבל הזמן הוא בצאת הכוכבים. מדליקים הספרדים. אשכנזים
הם מדליקים, כך גם כתוב דווקא בפרי עץ חיים, נדליק בשקיעה. עד מתי? עד שתכלה רגל מן השוק. למה? מסביר הבעלי, הזמן הזה, השכינה כל לילה, היא יורדת למטה, לקליפות, להוציא ניצוצות קדושה, שכל יום יש סכום של נשמות שצריכים כל יום להתברר מלמטה, מהקליפה. היא יורדת למטה, להוציא הנשמות האלה למטה. אם אתה מאחר את הזמן, היא כבר ירדה עמוק. אתה צריך כשהיא יורדת להעיר לה, לתת לה כוח שהיא תוכל לרדת, לברר טוב טוב את הניצוצי הקדושה. לקחת את הנשמות על ידי השם נחל. ברגע שאתה מדליק בזמן, היא יורדת בזמן ויש את הכוח להוציא הנשמות. אם אתה תבוא מאוחר, היא כבר ירדה. לא סתם אומר רבותינו, תדליק בזמן. לכן זה צריך לדקדק בזה, להדליק בזמן. בדיוק. לכן שמים אותה במעבר. זמן המעבר זה בדיוק בצאת הכוכבים, בשקיעה, זמן המעבר. זה עובר מהיום ללילה. אותו דבר מדליקים אותה במעבר. למה? זה המצווה האחרונה. שנצטווינו. יש תרי"ג מצוות, יש שבע מצוות דרבנן. מצווה האחרונה דרבנן זה הדלקת הנרות. נגיד לך, תשים אותה במעבר, תיקח איתך. בכל המעבר הזה, כל הימים הללו, כל השנים הללו, שאתה צריך לעבור את העולם הזה, תאיר לך הדרך. זה אור של התורה. צריך להאיר לנו. וזה האמת, וזה דבר, זה פלא פלאות, יש בזה סודות גדולות במצווה הזאת. זה זכות. לכן צריך שאדם יהדר במצווה הזאת. ככה גמרא אומרת, הרגיל בנר, אבינו בנים תלמידי חכמים. זה נר שבת בנר חנוכה. צריך, זה זכות. אותו דבר אדם שעושה חשמל בבית הכנסת. יהיה לו בנים תלמידי חכמים, יזכה להינצל מהרבה צרות. אותו דבר מדליק נר, חנוכה צריך להדר בה. הזהיר בנר צריך להדר. לכן אדם לא יעשה את המצווה הזאת, אפילו שהיא מצווה דרבנן, יהדר בה חזק. יראה אהבה גדולה לקדוש ברוך הוא. לכן ייקח חנוכיה, הכלי שיהיה הכי משובח. אם יכול מזהב, עד הרבה. אבל מכסף, אדם יכול. יחסוך, יחסוך, ייקח לו חנוכה של כסף. הנה ייקח אותה פסקלה. קנה לכל הפחות 70 סנטים, 80 סנטים, שיהיה לו איזה משהו קצת יפה. לא, אי אפשר להדליק למעלה מ-10. לכן ייקח אותה, שהיא תהיה לו 70 סנטים, זה טוב. וישים אותה ליד הפתח, יצים גם מגש יפה, שים אותה למטה, ואז כך שמן זית, א', קונה הכל מכספו, שיהיה מהכסף שלו, שיזכה לעשות, וידיק אותה בזמן, ויתפלל לקדוש ברוך הוא, ויעדר במצווה, וירקוד, וישיר. אני אגיד לכם מה כתוב בספר הישר, על הפסוק שרפים עומדים עם מעלו, אומר, הכוונה עלו נרות שמדליק כל איש בביתו בחנוכה. תראו מה אומר, הלשון שלו, שבשעת שמתחילים לומר לברכה על נרות חנוכה, יורדות לכל בית מחנות גדולות של מלאכים ושרפים, שאין לנו השגה בקדושתם, והם שומעים הברכה ועונים אמן, ומסייעים לכל יהודי לקיים המצווה כרצונו יתברך, והם מאירים בקדושתם וטהרתם לכל הבית, וכל כל הנשמות המגולגלות, בגלגוזי בגילים הקודמים, נשמות אבותיו, עד אדם הראשון, נשמות יוצא חלצה בעתידות לבוא, כולם באים לבית היהודי. מה זה? עכשיו זה לא אני אומר, זה אומר את זה ספר הישר. אני תמיד התפלאתי מזה, תמיד הייתי חוזר על זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. מה זה? יורדים לבית של אדם מלאכים ושרפים, ואני רואה את זה שמביאים את זה כל הספרים.
את הספר הישר לזה. לכן, אדם לא ייקח את זה כאחר יד. ידע לו, זה מצווה יקרה, שאדם יכול לזכות בה להרבה אור. למה? כל שנה, אומר רב אהרי, זה לא מדליקים זכר מה שהיה. כל שנה נעשה עוד פעם אותו דבר, מה שהיה בשנה הראשונה. כל האור הזה הגדול, פלא פלאות. ולכן צריך להשתדל על זה בכל הכוחות שלנו. ותמיד עם ישראל, בכל המסרות נפש, אם אדם יראה מה הם עשו בשואה, איזה מסרות נפש הייתה להם? היו מלקטים מכל משחות נעליים, מזה שיהיה להם נר דולק בשביל להדליק את הנרות החנוכה. איזה מעשיות, איזה דברים. אני רוצה רק לספר לכם איזה מעשה אחד, שזה דבר פלא פלאות. תראו מה עושה נר חנוכה. אדם לא יכול להבין. יש הרבה דברים עליונים וחזקים מאוד, שאנחנו צריכים ממש לקחת לנו את זה עכשיו להעיר. דבר ראשון, נעשה תשובה חזק חזק. האם אם יעלה לו אדם יחזור בתשובה, שיהיה לו עד חנוכה יהיה קדוש, יגידו בנו שאני התקרבתי אליך, תושיע את עמנו, תושיע את עם ישראל. כל אחד ואחד, זה תלוי בנו, כל אחד ואחד. לא צריך מי יודע מה שיהיה מלאך השם צבאות, אבל צריך, הוא לא מניח תפילין, נניח תפילין, לא מתפלל, התפלל, ייקח עליו איזה דבר שיגיד רבנו של עולם, הנה אני מתקדם, אני משתדל. מה אני עושה דבר שהיה קשה לי, אני עושה אותו. מה שלא קשה, תעשה. מה מפריע לך? מה שקשה לך, תתגבר. על דבר אחד, לא על הכל. אדם לא יכול להיות פתאום פעם אחת מלאך. לאט לאט, לאט לאט. אבל שהקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו בעלייה. שאנחנו במסילה העולה בית אל. רוצים. רוצים להתקרב אליך, ריבונו של עולם. רוצים. אומר, תראו דבר. אומר, בשנות האימה, שם בשואה האיומה, איזה חורבן, איזה... כולם יודעים, אבל היו ערים שנחרבו, קהילות הלכו, יש אנשים יצאו כופרים היה יהודי אחד שהוא ואשתו התחתן, אמר אני הוא לא רוצה להכיר יהודים, אנחנו נסע לאיזה מקום רחוק, אומר, אני שוכח מהכל, אבא שלו הלך בשואה, אמא שלו, אחים שלו, אומר, זהו, אני לא רוצה להיות. לקח אישה, נביא ילדים, אבל כשהגיע לבר מצווה הבן שלו, הוא לא יכול, הוא רוצה סוף יהודי. אומר, בר מצווה לא נעשה, נעשה לו יום הולדת, כ-13, אומר לו, אני אעשה לך יום הולדת, ונלך לאחד הקניונים, והחנות איזה רעבה, מה שתבחר לך, נתן לך. הבטיח לו. טוב, הגיע הזמן, בגיל 12 הבטיח לו, הגיע 13, יוצאים לקניון. הבן, לא, אבא שלו אומר לו, אתה רוצה אולי את האופנוע הזה? לא. תראה את זה? לא. אולי את זה? לא. הולך, רואה בחנויות, בחלוני הרעבה. טוב, בין החנויות היה חנות קטנה של יודאיקה. פרטים היסטוריים. הבן אומר, אני רוצה להיכנס לשם. אבא שלו נחרד, אומר לו, מה אתה רוצה? זה מוצרי יהדות, מה לנו ולזה? אבא, אני רוצה פה. מה אתה עושה פה? מה זה מעניין אותנו? לא. אתה הבטחת לי? אני רוצה פה. והיו קהל גדול בחנויות. למה? זה יודאיקה עכשיו רוצים לקנות חנוכה, חנוכיה, רוצים... תשמע, כולם מסתכלים, כולם קונים. אומר, רואה נורא הכי יפה, לוסטרה הכי יפה, נתן. לא. בקיצור, מה רואה? אחד המדפים למעלה,
היה חנוכיה עשויה פשוטה מעץ, חתכות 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 קטנות של עץ, מעשה ידי אומן. הוא אומר, אני רוצה את זה. אבא שאומר לו, ואימא, אתה לא קונה את זה, אבל אתה הבטחת לי, לא. זה רק ככה המוכר. הוא אומר, תשמע, זה דבר עתיק, זה גם, אתה לא שווה לך לקנות את זה, זה שווה. שם על זה מחיר שהוא לא יכול בכלל לקנות, לא. הוא אומר, תקנה את זה. נגיד, מיליון שקל. הוא אומר, תקנה את זה. אומר, אני לא קונה את זה, תקנה את זה, אבל הבטחת לי. את זה אני רוצה. בוכה, לא היה לאבא ברירה. אמר, טוב, תביא. כתב לו מיליון שקל, לקח. הביא את זה לבן שלו. כל כך הבן היה שמח, הביא את זה לבית. שם את זה על השולחן, משחק בזה, שמח בזה. אבא שלו לא מבין, מה יש לך בן הזה? יום אחד שהוא משחק עם זה, נפלה לו, שם אותה למעלה, נפלה לו, ונשברה לכסיסים. איזה פגיעות. מה שעושים להורים שלו לפייס אותו, לא. אומרים, טוב, אנחנו נחבר לך את זה. תחברו לי. מנסים איך לבנות את זה מפה לפה לפה. מה שהם עושים, לאט לאט, לאט לאט. טוב, מנסים, מנסים. בסוף פרקו את הכל, כל העמוד, רואים איך זה בנוי. ולאט לאט הם רואים שבאחד העמודות למטה יש איזה פתק, וואו! האבא מוציא את הפתק, רק קרא מה שכתוב שם, התעלף. באו להחיות אותו, להרים אותו. מה שעושים לא מצליחים. עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם. עוד פעם הוא קורא מוריד נחלי דמעה. שאתה אומרת לו, מה קרה לך? קורא את הפתק, לא יודעת לקרוא. רק הוא יודע. התחיל לפקוט. אומרת, יודעת מי כתב את זה? זה אבא שלי. אבא שלי יהודי. התחיל לפקוט. הוא בנה את המנורה הזאת. מה הוא כותב? הוא אומר, אני לא יודע. אם אני אצליח להדליק את זה פה, תחת ידי הגרמנים הקשים האלה, אבל אני מצווה, אם זה ייפול ביד הילדים שלי, הדבר הזה, תדליקו את האור הזה, תאירו את הנשמה, אתם יהודים, אתם בנים של מלך מלכי המלכים, אני מסרתי נפש עבורכם, תדליקו את זה. אומר, תראה מה אבא אומר, איך זה בא? איך זה בא? אני רציתי את זה. איך אילת תעילות וסיבה... שאתה אומרת לו, מה, אתה יהודי? אומר לה, כן. גם את יהודיה. אומר, מה, אבא, אנחנו יהודים? כן. אתה קנית את זה, זה שייך לאבא שלי. זה היה ביד אבא. מי שבנה את זה ועשה את זה, זה האבא. אומר, איך עילת העילות וסיבת הסיבות מסבב את העניינים שפלא פלאות, זה הכל מהשמיים. כל דבר שקורה, אדם לא יכול להבין מה שהולך איתנו מן השמיים. זה פלא פלאות, זה פלא פלאות. זה, אז הם קיבלו עליהם באמת עול תורה ומצוות, והנה הם זכו. המאור שבא, תראה אבא, המסירות נפש שלו, לבנות מנורה, אומר, דרך זה אני אזכה לילדים שלי. זה אמת. דרך האור הזה, האדם זוכה. רק דרך האור. אתם יודעים שהאור מגרש את החושך. זה האור הרוחני. חושך לא מגרשים במקלות. חושך מגרשים באור. זה האור הרוחני שלנו. הנה עכשיו. יש לנו. ביום חמישי בערב. מתחיל חג החנוכה, האור הגדול שבעולם. דרך זה, המנורה הזאת, מאיר אור הגנוז, שהוא דלק 30, שהוא היה מאיר 36 שעות לבריאת העולם. דרך 36 נרות אלו,
דרך 36 מסכתות השס. מאיר אור הגנוס, עיקרו איפה הוא? בתוך הזוהר הקדוש. כל אדם, יש לנו עכשיו את ההזדמנות. נעשות תשובה, נלכת בדרכי השם, שאם האמא יורדת אלינו לבית, אומרת בוא בוא בוא, תעשה תשובה. יש יד פתוחה, פותח את ידיך, סופי תפעות חתך. תשרה, חשבן, כסלב. תשרה, תף. חשבן, חית. כסלב, חף. זה פותח. שערי שמיים פתוחים. תתראו פלא. כל השמות הקדושים שיש בה. שהשתמשו בזה המכבים, אלה הם, בחרב שלהם, אלה הם, זה נקרא קמיע הנחש. הם סודר להם, מה כתוב בהם? מכמוך באלים השם? מכמוך נהדר בקודש? נורא תהילות עוספי לי, יש בזה, יוצא מזה, שמות הקודש עם ניקוד מיוחד. אני ראיתי את זה, היה פה יהודי אחד מקובל, יומד סלב שעה באשכנזי, הוא היה לומד גם באוניברסיטי. היה עשיר גדול. האבא שלו היה מחזיק את הרבי עקוב מונסה ואת השדה המקובלים. הוא כתב להם, הרבי עקוב מונסה, כתב לו לאשכנזי. היה לומד פה שנים אצל אב שרעבי. היה גר בשער חסד, יהודי גלמוד היה. היה פרופסור. היה יהודי ככה עם זקן, אוהב את השם, התברך משהו לא רגיל. הוא יראה לי את זה, שכתב לו את זה רבי עקוב מונסה. נראיתי את זה, זה דבר אדיר. לקחתי לי את זה, בחנוכה, אני מסדר אותו, נותן מתנות מזה. עכשיו אני אמרתי, ויש שם שם נחה למשל. רבנו ארי כותב, זה מציל מאויבים, השם הזה. ויש שם מכבי, הם היו גם חורטים על הדגן שלהם, מכבי, מי כמוך בעלים השם. וגם זה מתתיה בן יוחנן כהן. שזה שם קדוש עם ניקוד מיוחד, שזה גם מצין. אני אמרתי, אני אעשה את זה, שכל מי שיבוא אצל הזוהר הקדוש, אני אתן לו כזה אחד. אני אשים את זה על דימוי קלף, אכתוב אותם, ואחנק. זה זכות. שיבואו יקבלו את זה מתנה. שיהיה כתוב הכל יפה יפה, אדם יבוא לזוהר, איפה? ביום רביעי, כן? ניתן לו את זה. יקבל, זה זכות. בלי זה, הזוהר לא צריך את זה. הזוהר הקדוש זה זכות שאין כמותה. יבוא לקרוא זוהר הקדוש, זה אין. זה גם כן יקבל. גם כן. אבל לבוא. כולנו צריכים לבוא למעמדות. שבוע הבא עוד הפעם יהיה שיעור, ונדבר על זה עוד הפעם. ואז ככה, בחשק ובהתלהבות, לזכות לעשות תשובה, ללכת בדרכי השם, ולדעת, עילת העילות זה סיבת הסיבות. רוצים שעם ישראל מזלם יענה, והעיקר הגדול, להוציא כל ניצוצי הקדושה מהקליפה, על ידי לימוד הזוהר הקדוש, ועל ידי זה, בזה תלוי ביאת המשיח. ואז נזכה לגאולה הגדולה, במהרה בימינו, אמן. נזכה לעשות את האור הגדול הזה, את החנוכה הגדולה, את השבת הזאת. ככה עם השם יתברך חזק בכל כוחנו, בכל מרצנו. ובעזרת השם נזכה להתקרב לאבינו שבשמיים, ללכת בדרכיו. ונברך גם כל המאזינים, דרך הלוויין, דרך ידו מורשת, דרך ידו כל ברמה. תאשים תשמרם, קצון תעתרם, תאיר לעינינו את האור הגדול הזה של החנוכה, שנזכה לעשות תשובה שלמה, ללכת בדרכי השם, ובעזרת השם אף אחד לא יחסר לו פרנסה, לא יחסר לו תשובה, ובעזרת השם תורה, ביראת שמיים, נלך בדרכי השם, וכן יהי רצון ונאמר אמן.